כמובן נדבר על חג הפורים. המהות של חג הפורים זה מה שכתוב ונהפוך הוא, שנתהפך הכל לטובה. זה כל העניין של המגילה. תרחיש בעייתי ביותר, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, ואחר כך זה מתהפך לטובה. וזה כל הנקודה. כתוב בארי הקדוש שכל חג וחג חוזר להאיר אותו האור האלוקי שהאיר בזמנו, ככה הארי הקדוש אומר, הערה גדולה מאוד, שהיא מרומזת בפסוק, ומרדכי יצא מלפני המלך, בלבוש מלכות, תכלת וחור ועטרת זהב גדולה. אז הארי הקדוש אומר, מרדכי יצא, הכוונה שנתגלה האור האלוקי של מרדכי, שעל ידי זה הייתה תשועה גדולה. אז ממילא צריכים לנצל את האור האלוקי שמאיר בזמנים הטובים, בימים הטובים, בכדי לפעול בתוכנו את נפלאות המגילה. הדבר ראשון שיש להבין, למה הקדוש ברוך הוא צריך לעשות רע ואחרי זה להפוך את זה לטוב? למה שלא יעשה ישר טוב? על הקדוש ברוך הוא הטוב והמיטיב, והוא אבינו אב הרחמן, אז למה שלא יפעל הכל טוב מההתחלה ועד הסוף? בשביל מה צריך לפעול רע ואחרי זה להפוך? בשביל מה צריך את זה? מדוע הקדוש ברוך הוא יוצר אור ובורא חושך? שיהיה הכל אור מההתחלה ועד הסוף. בשביל מה אנחנו צריכים חושך? אלא, אומר הארי הקדוש, כלל, אין אור בלי כלי. אין אור בלי כלי. ומה זה כלי? בית קיבול. בגשמיות כלי זה כוס, עם חיסרון, תפנות עם חיסרון. ואם אין חיסרון, אז אי אפשר למזוג לתוכו שום דבר. ויתרון האור ניכר דווקא מתוך החושך. ואם אין חושך, אז אי אפשר להבחין באור. אלו הם החוקים של העולם הזה. פעם הייתי בחתונה מפוארת מאוד, אז מישהו שאל את בעל השמחה, תגיד, אתה רוצה שיהיה טוב פה למוזמנים? אמר, בטח. אז הוא אמר לו, תן ישר את הבשר. אל תענה אותנו עם סלטים וכל מיני שטויות בהתחלה. אתה רוצה שיהיה טוב? תן ישר את הבשר וגמרנו. אז הוא אמר לו, בעל השמחה, אני מאוד רוצה שתהנו. אז לכן אני נותן לכם בהתחלה דברים מרים וחריפים וחמוצים, בשביל לפתוח לכם את התיאבון.
שהתאבון שלכם יהיה בטוח כמו שצריך, אז כשיבוא הבשר תהנו. אבל מה יעזור לי אם אני אביא לכם את הבשר מיד בהתחלה והתאבון שלכם סגור? אז זה ההיגיון שכתוב כאן. ההיגיון הוא שאין, תודה, אין צורך לדאוג לאור. השם יתברך מלוא כל הארץ כבודו, ואין צורך לדאוג לקדוש ברוך הוא. הוא נמצא בכל, הוא מצוי בדומם, בצומח, בחי, במדבר. אנחנו לא צריכים להגדיל משהו אצל הקדוש ברוך הוא. אנחנו לא צריכים לעשות בו שינויים. אנחנו לא צריכים לשכנע אותו בשום דבר. אלא כל הפעולות וכל התפילות זה בשביל להגדיל את הכלים שלנו. כי יותר משהעגל רוצה לנוק, הפרה רוצה להעניק. לא צריכים לשכנע את העליון יתברך להשפיע לנו. הוא עומד בסטטוס של השפעה קבוע. אלא אם הכלים סגורים, אז ממילא האור לא יכול להתגלות בהם. הבעיה היא בכלים ולא באור. במגילה כתוב שמרדכי הציל את המלך מהצד בקטן ותרש. זה כתוב בסוף פרק ב', ומיד אחרי זה בפרק ג' כתוב: אחר הדברים האלה גידל המלך את המן. לכאורה נשמע טירוף. אחרי שמרדכי הציל אותך ממוות, אז במקום להגדיל את מרדכי אתה מגדיל את המן? איפה ההיגיון פה? אין שום היגיון. היה צריך להיות כתוב: אחר הדברים האלה גידל המלך את מרדכי. מה פתאום הוא גידל את המן? אלא צריכים לדעת שכל המגילה כולה זה לא ספר היסטוריה. בכלל, התנ"ך הוא לא ספר היסטוריה. רבי אלעזר, בנו של רבי שמעון, אומר: טיפח רוחו של מי שמתייחס לתנ"ך כמאורעות היסטוריים. כך הוא אומר: טיפח רוחו, מקלל קללות נמרצות למי שמתייחס לתנ"ך כמאורעות היסטוריים. מדוע? אם התנ"ך זה מאורעות היסטוריים, אומר רבי אלעזר, כן? זה לא אני אומר, זה רבי אלעזר, התנא האלוקי, אומר שאם התנ"ך זה מאורעות היסטוריים, אז בוא ניקח גם את ההיסטוריה של אומות אחרות. גם ליוון יש היסטוריה. בואו ניקח את לואי ה-14 ואת לואי ה-16. גם שם יש היסטוריה. גם שם יש דרמות. בואו נעשה מזה תורה ונקרא את זה בשבת. עד כאן דברי רבי אלעזר. כן, אז זה לא דברים שלי, זה דברים של תנא האלוקי. והזוהר הקדוש חוזר על זה בכמה וכמה ורסיות ומקומות. טיפח רוחו של מי שעושה מהתנ"ך ספר היסטוריה. אלא מה? התורה והתנ"ך
כתובים בשפת קוד, רבותיי. התנ"ך הוא ספר הדרכה בעבודת השם. אז אם מישהו עומד פה, במקום שאני יושב או עומד, ומספר לכם סיפורים היסטוריים, אז לפי שיטתו של רבי אלעזר, אל תקנו את זה. את הסחורה הזאת אל תקנו. כי התנ"ך זה לא ספר היסטוריה, אלא זה ספר הדרכה בעבודת השם. וכתוב בספרי חסידות, וגם רבינו בעל הסולם אומר, שכל אדם, כל איש וכל אישה, צריכים לעבור באופן פרטי את מה שכתוב בתורה. כל אדם צריך לעבור את המבול, מה שעבר נוח, וכל אדם צריך לעבור את 10 ניסיונות של אברהם, כל אדם צריך לעבור את עקדת יצחק. מבחינה נפשית מדובר. מדובר הכל מבחינה נפשית רוחנית. כולנו צריכים לעבור את כל מה שכתוב שם. ירידה לשיבוד מצרים, ועבדום ועינו אותם, יציאה ממצרים, הליכה במדבר, קבלת התורה, כולנו צריכים לעבור את כל המסכת הזאת. התורה היא פשוט ספר הדרכה בעבודת השם. זה לא ספר היסטוריה. חטא המרגלים וכולי וכולי, כניסה לארץ ישראל וכל מה שמתואר בהמשך. הדברים האלה הם פשוטים ביותר למי שלומד בצורה מסודרת את הזוהר הקדוש. הזוהר הקדוש מוציא את הדברים מפשוטם ומסביר אותם בצורה נפשית, רוחנית, מופשטת, באופן שכל איש וכל אישה יכולים להבין איך התהליכים האלה צריכים להתרחש בתוכנו. כאשר מסבירים את התנ"ך בתור ספר היסטוריה, זה עוול גדול מאוד עבורנו. מדוע? חז"ל אומרים, הרוצה לשקר ירחיק עדותו. אדם רוצה לשקר, מרחיק, שאף אחד לא יוכל לבדוק אותו. אז אנשים שמסבירים את התנ"ך בתור היסטוריה, אז מרחיקים 3,000 שנה אחורה. וזה עוול גדול בשבילנו. מדוע? זה חותך את הקשר בינינו לבין התנ"ך. אם אדם לא מבין שהתנ"ך זה ספר בעבדות השם, שנוגע לי באופן אישי, שאני צריך באופן אישי לעבור את התרחישים שכתובים שם, אז זה פשוט מנתק אותי. ואני אגיד לכם את האמת, כשקוראים את התורה בצורה כזאת, זה פשוט משעמם לגמרי. זה משעמם. זה משעמם אותי באופן אישי. זאת אומרת, אותם סיפורים שסיפרו לי בגן, אז מספרים לי גם בגיל 60 ו-70 אותו דבר, בלי שום הבדל. משעמם. אני מבין לגמרי את אלפים אלפים הרבים של בנים ובנות שעוזבים את הדת ונושרים, הן מהציבור החרדי והן מהציבור הדתי-לאומי. מדובר על אלפים רבים של בנים ובנות שנושרים, פשוט לא מוצאים עניין בתורה.
העולם שבחוץ נראה הרבה יותר קוסם ואקטיבי מאשר הסיפורים האלה. מה יש לי עם הסיפורים האלה? כשהייתי בגן, אז שלמדו למשל על יעקב ועשיו, אז נתנו לי דף הביתה, בדף היה ציור של עשיו, בן אדם עם מכנסיים קצרות, עם כדורסל פה, מלא שערות, נראה כמו איזה קניבל, ואני לא שומע שמישהו מסביר את עשיו אחרי 50 שנה אחרת. אותו דבר מסבירים אותו. כמו שהסבירו לי בגן, ככה גם מסבירים לי היום, אותו דבר. לדעתי זאת בושה וכלימה, בפרט שזה נגד הזוהר הקדוש. זה עושה עוול עצום בחברה הישראלית. יש לי תקשורת עם הרבה נושרים ונושרות שנשרו מהבתים הטובים ביותר בציבור החרדי או הדתי-לאומי. הם פשוט אומרים שהעסק הוא משעמם לגמרי. אז עושים פה עוול גדול לדור הצעיר. היום העולם שלנו דינמי ביותר. עם הסמארטפונים והבינה המלאכותית וכו' וכו'. אתה בא מספר סיפורי סבתא מלפני 3,000 שנה. את מי זה מעניין בכלל? למי זה מעניין? מה מעניין אותי סיפורים שהיו פעם? מה זה נוגע לי בכלל? אז אם באים ומקשרים את ענייני הקורבנות למשל לעבודת האדם, שזה מה שהזוהר עושה. הזוהר מסביר את הדברים האלה מבחינת תורת הנפש של האדם. קורבן עולה, חטאת, שלמים, תודה. מה זה שלוקחים בהמה, שוחטים אותה? אם אתה לא מקשר את זה לחיים שלנו היום, זה פשוט משעמם. מה מעניין אותי מה שהיה לפני 2,000 שנה? מה זה נוגע לי? אפילו השואה שהייתה לפני 70 שנה לא מעניינת אותי. אני יושב טוב מאוד בלילה. אז משהו לפני 2,000 שנה, 3,000 שנה? הגוף מחפש דינמיות, אקשן, לא סיפורים. אז רק הבאתי את הדברים האלה בכדי שנדע שכל העניין של המגילה זה עניין שקורה אצלנו, זה גם לא היסטוריה. היסטוריה לא צריכה לעניין אותנו, צריך לעניין אותנו מה קורה איתנו היום פה, כל איש וכל אישה באופן פרטי והחברה הישראלית בכללה. אז אני שאלתי, למה אחרי שמרדכי הציל את המלך מהצד בקטן ותרש, אז במקום שהמלך יגדיל אותו, הוא מגדיל את המן? מה זה הדבר הזה? את צריך לדעת שהעניין הזה שהוא גידל את המן, זה עניין מה שחזל אומרים, כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו. לכן גידל המלך את המן. אז נסביר את הדברים. קודם כל צריך לדעת שהמלך זה מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. שנמצא אצל כל איש וכל אישה. לית אתר פנוי מיני. ומרדכי זה הנפש האלוקית שיש בכל אדם, חלק אלוקה ממעל. מרדכי נקרא מירא דחיא. מירא דחיא הכוונה לבושם טהור, שזה הנפש האלוקית שיש בכל איש וכל אישה,
שהיא הורגת ומתגעגעת להתחבר לקדוש ברוך הוא. והמן זה היצר הרע שבאדם, הרצון לקבל שבאדם, מול מרדכי שהוא רצון, הנטייה של רצון לתת, אהבת הזולת, האמונה באלוקים ואדם. אז יש את המן שהוא הפוך, הרצון לקבל, אהבה עצמית, הרצון לפעול רק לפי האינטרסים שלי, לפי מה שאני מבין, ההפך הגמור ממרדכי. וזה נקרא נפש הבהמית שבאדם. הגמרא שואלת, המן מן התורה מניין? אומרת הגמרא, בעץ הדעת. המין העץ אשר ציוויתיך לבלתי אכול ממנו, אכלת. זאת אומרת, המן שבאדם הוא מושרש במרד הראשון שאדם מרד בקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אומר לא, ואדם עושה כן. אז זה המציאות של הרצון לקבל הנאה ותענוג שבאדם, שהוא מודד כל דבר לפי מה שישתלם לו. מה שישתלם, שם הוא הולך. לא מעניין אותו בורא, לא בורא, העיקר, שאלה איפה משתלם. עכשיו, מרדכי באמת הציל את המלך מבקתן ותרש. בקתן ותרש הם שתי קליפות שיש באדם, אחד במוח ואחד בלב, שרוצים להרוג את המלך. רוצים להרוג את הקדוש ברוך הוא. משמעות הדבר פשוטה. אם אדם מבין שהרבה יותר משתלם וכדאי להתעסק עם תענוגים גשמיים, יש לו הרבה יותר תענוג בעניינים גשמיים, אז בזה הוא הורג את המלך. מדובר לא בערך מוחלט, מדובר אצל האדם. זאת אומרת, אם מוצא חן בעיניו יותר הגשמיות, אז מה יש לו עם המלך? חבל על הזמן. זה נקרא שהוא הורג את המלך. אז יש שתי קליפות, אחת מבחינת המוח ששוללת את האמונה, ואחת מבחינת הלב ששוללת את האהבה. כי היהדות בנויה על שני דברים, אמונה במוח ואהבה בלב. וההמן שבאדם שולל את הדבר הזה. בקטן ותרש שתי סוגי קליפות, שני כוחות פרטיים של הקליפות ששוללים את הדבר הזה. שתי כוחות פרטיים של המן. כן. הגוף שלנו שונא כל דבר שקשור לקדושה. הגוף שלנו שונא את האמונה, והגוף שלנו שונא את אהבת הזולת. כי מה זאת אמונה? אמונה משמעותה לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. הגוף שלנו לא אוהב את זה, הוא לא רוצה ללכת במדבר. ללכת במדבר המשמעות שאני הולך ולא יודע לאן אני הולך ולמה אני הולך. רק מכיוון שהקדוש ברוך הוא אומר לי, אני הולך. ואת זה הגוף שלנו שונא. הגוף רוצה להבין כל דבר. דבר שהוא לא מובן, דבר שהוא לא שקוף אצל הגוף שלנו, הוא קשה ביותר. הכל צריך להיות שקוף. אמונה זה מחוץ לתחום. כי מה זאת אמונה? אמונה נקראת עשייה. כמו שאמרו ישראל, נעשה ונשמע. נעשה
זה אמונה. למה האמונה נקראת נעשה? כי אין שם שכל, אין הבנה. יש מעשה נטו, בלי שכל ובלי הבנה. זאת האמונה. כל דבר שאנחנו מבינים זה לא אמונה. רק דבר שאנחנו לא מבינים. ניתן דוגמה. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, כי ביצחק יקרא לך זרע. ואחר כך אומר לו, תשחט אותו. זה לא הולך ביחד. שני הדברים האלה נוגדים לחלוטין מצד ההיגיון האנושי. וכתוב, והאמין בהשם ויחשביה לו צדקה. אומר רש"י, הוא האמין. מה זה האמין? זה למעלה מהשכל. כי מצד השכל זה לא הולך. לא ייתכן. הדבר הזה לא ייתכן. אז האמונה משמעותה שאני הולך בשטח שהוא לא ייתכן. ואת זה הגוף שלנו לא אוהב. ניתן עוד דוגמה. דוגמה ששמעתי ממורי ורבי זצה. רובן לקח הלוואה משימון, $1,000, ל-30 יום. אחרי 30 יום, הוא מחזיר לו. אז יש 3 תרחישים. תרחיש אחד, שימון לוקח את הכסף, סופר אותו. יש $1,000. תרחיש שני, שימון בכלל לא סופר. לא סופר, שם בכיס, גמרנו. מבחינתו העניין נגמר. תרחיש שלישי, שימון כן סופר. ויש רק $700, אין 1,000. סופר 3 פעמים, יש רק 700. הוא שואל את רובן, אתה בטוח שיש פה 1,000? אז הוא אומר, כן. אני בטוח, יש כאן 1,000. אז הוא לוקח את זה. אז מה משלושת התרחישים האלו נקרא אמונה לפי היהדות? האמונה, אמר הרב מבריסק, משמעותה שאדם פועל במקום שנגמר השכל. כמו הדוגמה שנתתי מאברהם אבינו. אז בתרחיש הראשון שהוא ספר ויש $1,000, זה ודאי לא אמונה, לא נגמר השכל. השכל מתאים, צריך להיות 1,000 ויש 1,000. התרחיש השני, הרבה אנשים סוברים שהוא האמונה, והוא אמר לא, זה לא אמונה. מדוע? האמונה משמעותה שאתה הולך למעלה מהשכל. כאן הוא בכלל לא ספר. אם הוא לא ספר, אז הוא לא יפעיל בכלל את השכל. אז לא שייכת כאן אמונה. רק התרחיש השלישי הוא אמונה. כי הוא ספר 3 פעמים, ולפי השכל יש פה 700, אין פה 1,000. והוא אומר, אתה אומר שיש כאן 1,000, אני מקבל את זה בתור 1,000. זה נקרא אמונה, שזה נוגד לחלוטין את ההיגיון ואת האינטרס. אז לכן הגוף שלנו שונא אמונה. כל דבר ביהדות, כל עיקרון וערך ביהדות שאמור להביא אותנו לחיבור עם הבורא, הוא למעלה מהטבע. הטבע שלנו הוא אגואיזם. זה הטבע. כמו שאומר הפסוק, עיר פרא אדם יוולד. אדם מצד הטבע שלו נולד חמור פרא. כל כולו אינטרס, רצון לקבל. חמור לא מבין מה זה אהבת הזולת. אתה לא יכול לדבר עם חמור על ואהבת לרעך כמוך. אתה לא יכול לדבר עם חמור על ענווה. אתה לא יכול לדבר עם חמור על אמונה. האדם הוא חמור. עכשיו,
יש באדם גם נפש אלוקית, המשימה הגדולה באמצעות התורה והמצוות זה לנטרל את הנפש הבהמית ולהוציא את הנפש האלוקית מהאלם אל הגילוי, וזה למעלה מהטבע, והגוף מתנגד לזה. אז זה בחינה של בקטן וטרש, שהם שני איברים פרטיים של המן שרוצים להרוג את המלך, כי ההנחיות של המלך הגוף שלנו לא אוהב אותה. מכיוון שמרדכי הציל את המלך מהצד בקטן וטרש, שמשמעות הדבר שהנפש האלוקית שבאדם נטרלה את הכוח של שני הקליפות הללו, על ידי מה? על ידי נתינת כנגד, נתינת הערכים היהודיים כנגד הערכים של הטומאה של הקליפות. והמלך רוצה לשלם למרדכי, המלך רוצה להיטיב לנבריו. איפה צריך להתקיים על להיטיב לנבריו? אצל הצדיקים האלו, אצל בחינת הצדיק שיש באדם. אבל זה בלתי אפשרי לשלם למרדכי, זה בלתי אפשרי. מדוע? כי מרדכי זה בחינת הצדיק שבאדם, שכל כולו נתינה והשפעה. מה זה צדיק? אדם שלא רוצה לקבל שום דבר, רוצה רק לתת, מסור לאלוקים ולאדם, מסור לעמו ולאלוקיו, לא רוצה לקבל שום דבר. אם קראתם למשל את הספרים על רבי אריה לוין, כן, ניסו להביא לו כל מיני דברים, אף פעם הוא לא רצה לקבל, שמח בחלקו לחלוטין. אז איך אפשר לשלם לצדיק שבאדם? איך אפשר לשלם לו? לכן אחר הדברים האלה גידל המלך את המן. זה ההיגיון, לצדיק אי אפשר לשלם. אז מה עושים? כל הגדול מחברו יצרו גדול למנו. הקדוש ברוך הוא מגדל את היצר הרע, היצר הרע זה הרצון לקבל של האדם, או הוא כבר יודע מה יש לקבל ומה צריך לקבל וכמה צריך לקבל, הוא כבר יודע, עליו אפשר לסמוך שהוא בהחלט ידע מה לקבל. אז לכן הקדוש ברוך הוא סידר את כל המסיבה הזאת, כל הסביבון הזה. בסופו של דבר המלך שואל את המן, מה לעשות לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו? הוא לא שואל את מרדכי, כי עם מרדכי אין עם מי לדבר בכלל. הוא שואל את המן, המן כבר יודע מה לעשות. ואז המלך אומר לו, מהר, קח את הלבוש ואת הסוס, ועשה כן למרדכי היהודי, אשר יושב בשער המלך. זה הולך לפי הפסוק, יכין רשע וצדיק ילבש. למה זה הולך ככה? כי אין אפשרות אחרת פשוט. אין אפשרות אחרת. הצדיק שנמצא באדם, הכלים הזקים שנמצאים באדם, הם לא צריכים שום דבר. הם רוצים רק לתת, רק לשרת אלוקים ואדם. והבורא רוצה להיטיב לנבריו, אז הוא צריך לגדל את הצד השני, כלומר את הכלים העבים שבאדם, את כוחות הרשע שבאדם, את היצר הרע שבאדם, בכדי שדרך זה הוא יוכל לשלם. אז יש לנו כאן כלל, כלל ברזל. יתרון האור ניכר דווקא מתוך החושך. כל החושך שהקדוש ברוך הוא מביא לנו בחיים,
הרי הקדוש ברוך הוא הטוב והאמיתי. שאלתי בתחילת השיעור, בשביל מה צריך להביא חושך ואחר כך לעשות ונהפוך הוא? תביא ישר טוב וגמרנו. לא, זה לא הולך. צריך כלים. אין אור בלי כלי. אז מכאן נובע חוק ברזל. כל החושך שיש לנו בחיים, בין אם זה חושך גשמי, כלומר ייסורים וכאבים וצער גשמיים, כל אחד ואחד יש לו את התיק שלו, יש הרבה מאוד צער והרבה מאוד סבל בחיים, זה הכל בא מעת הבורא. למה הבורא שולח לנו את זה? בכדי ליצור אצלנו חושך בחיים. למה הוא שולח לנו חושך? כי הוא רוצה למלות אותנו באור גדול, ויתרון האור ניכר דווקא מתוך החושך. אז לכן אנחנו צריכים לקחת את החושך שיש לנו בחיים, כל סוגי הפצעים, בין אם אלה פצעים גשמיים, בין אם אלה פצעים נפשיים, יש הרבה מחלות נפש, הרבה מאוד, ובין אם אלה פצעים רוחניים, יש שלוש קטגוריות, גשמיות, נפשיות, רוחניות. כל אחד לפי מה שהוא, לפי המשבצת שבה הוא נמצא. אבל הצד השווה שבהם, שהקדוש ברוך הוא שולח בכבודו ובעצמו את כל הייסורים הנוראים האלה, בגלל שהוא רוצה למלות אותנו באור. אחר הדברים האלה גידל המלך את המן. לכן אומרים חז"ל בפרק תשיעי של מסכת אבות, חייב אדם להודות על הרעה כשם שמודה על הטובה. מדוע? כי הרעה באה מאת השם רק לטובתך. וגם הרעות הרוחניות, גם כל החטאים והפשעים שאנחנו עושים, לאחר מעשה אנחנו צריכים לדעת שזה בא מאת השם. לפני המעשה, אם אין אני לי מי לי. לאחר המעשה, אני לכשלעצמי מה אני. הקדוש ברוך הוא זרק אותנו לתוך חטאים ולתוך פשעים, לתוך ביוב נפשי. ואז אדם עומד לפני הדילמה. אם לבעוט או למנף את הכל לטובה. יש לאדם בחירה. אם להגיד שהקדוש ברוך הוא אכזרי ולמרוד בכל, או להפך, להודות על הרעה כשם שמודה על הטובה, ולמנף את הכל מתוך אמונה וביטחון בהשם, שהקדוש ברוך הוא אוהב אותי ושולח לי את התרחישים הללו בשביל לתת לי אור גדול מאוד. אז זה נכון לגבי איסורים גשמיים, לגבי מחלות נפשיות וגם לגבי מחלות רוחניות. אח שלי למד בוויז'ניץ בבני ברק, ישיבה קטנה. יום אחד הוא דיבר איזה משהו על כדורגל לאיזה מישהו, אותו אחד קיים את מצוות ההלשנה והלך להנהלה ואמר שפלוני דיבר מכדורגל, זרקו אותו מהישיבה. עכשיו הוא התגלגל שנים פה ושם,
היום ברוך השם הוא בסדר גמור, אבל אני רק מספר את זה למה. אני מספר את זה בכדי להראות לכם שמי שלא עוסק בפנימיות התורה, אסור לו לעסוק בחינוך בכלל. מדוע? אדם שעוסק בפנימיות התורה וחי אותה, ומבין שגם החטאים והפשעים שיש לו, הם באים מעת השם בכדי להגדיל אותו, אז הוא יתייחס אחרת לבנים ובנות שנכשלו. אבל אם אין לאדם מימד כזה, אין לו מימד פנימי, אז הם באים והורסים את הבנים ואת הבנות שלנו על כל איזה דבר קטן. מערכת החינוך היום נמצאת בשפל המדרגה בכל המגזרים. מדוע? מי שלא עוסק בעצמו בעבודת הנפש יומם בלילה, איך הוא יבין את הנפש של הבנים והבנות? מערכת החינוך היום, גם החינוך החילוני וגם החינוך הדתי וגם החינוך החרדי, אני אומר בצורה ברורה, יש כשל עצום. בגלל מה? בגלל שאנשים שמלמדים אין להם שום שייכות להבנת הנפש ופנימיות הנפש. מי שלא מחונך אין לו שום סיכוי לחנך. ורק אדם שנאבק על החינוך של עצמו יכול גם לחנך אחרים. אז אני בא לכם משני כיוונים. כיוון אחד, שמי שמתייחס לתנך כפשוטו עושה את כל התנך משעמם וגורם ליציאה של אלפי בנים ובנות, כי פשוט הוא מוכר להם ספרים משעממים, סחורה משעממת. ואני בא לכם גם מהכיוון הזה, שמי שלא מחונך אין שום סיכוי שהוא יכול לחנך. ואנשים שעוסקים בפנימיות התורה ולומדים, הרי פנימיות התורה עוסקת בפנימיות האדם ומלמדת את האדם מי הוא, מי אני בכלל, הנפש האלוקית, הנפש הבהמית, הכוחות הטובים והכוחות הרעים, איך לנטרל את הכוחות הרעים ואיך להגדיל את הכוחות הטובים, איך לדון את השני לקו זכות, איך ללכת במדבר, ומה המשמעות של כל מצווה ומצווה. במצב הנוכחי הבור יבש, אין בו מים, אבל נחשים ועקרבים יש בו. הייתי לפני כמה ימים בתלמוד תורה, שם חילקו לילדים ספר תהילים וביקשו שאני אחלק, והרב שם דיבר עם הילדים מה המעלה של ספר התהילים. אז הילדים כולם צעקו מה שהם למדו, למה צריכים להגיד תהילים. אז אחד צעק, כי זה נותן בריאות, זה מציל ממחלות. השני צעק, זה נותן פרנסה לאדם וכו'. הזדעזעתי עד עמקי נשמתי, זה מה שמלמדים ילדים? לזה נועד התהילים? ומה עם הקשר עם הקדוש ברוך הוא? על זה לא דיברו שם. רק אומרים תהילים אם יש לך חולה בבית, אם יש בעיות עם פרנסה, בשביל זה אומרים תהילים. בשביל זה דוד המלך חיבר את התהילים. הזדעזעתי עד עמקי נשמתי. זה התהילים? אני לא אומר שזה לא עוזר לכל מיני דברים, אבל קודם כל תדבר על הקשר עם הקדוש ברוך הוא,
זה מה שאתה מוכר לילדים? זה המצב היום. זה המצב. המצב הוא נורא והיום, הרבה הרבה יותר ממה שאני מדבר איתכם היום. לא מדבר איתכם כלום, אבל המצב הוא באמת נורא והיום. מתחת לפני השטח, העסק מתפרק לחלוטין בכל המקומות. אז אני מסכם את הדברים. כל החושך שהקדוש ברוך הוא שולח לנו, זה בכדי לתת לנו אור גדול. אין אפשרות לתת אור בלי חושך. נקודה. אז זה נקרא מגילת אסתר. המצב נסתר. מבחוץ זה נראה ככה. מבפנים זה אחרת. אל תסתכל בקנקן, אלא במה שיש בו. מגילת אסתר. אסתר מן התורה מניין? ואנוכי אסתר אסתיר פניי ביום ההוא. יש אסתר כפול, יש אסתר אחד, יש אסתר בתוך אסתר. המושג של אסתר זה בא לומר שהקדוש ברוך הוא מסתיר את עצמו, והמשימה שלנו לגלות אותו. המשימה שלנו בכל המציאות כולה, לדעת שהמציאות היא תחפושות. מבחוץ זה נראה ככה, מבפנים זה משהו אחר לגמרי. זה התחפושות שיש בפורים. בשביל ללמד אותנו את הנקודה הזאת, מה שאתה רואה בחוץ זה לא מה שיש בפנים. הסיפורי התנך מבחוץ זה לא מה שיש בפנים. האיסורים שכל אדם עובר מבחוץ זה לא מה שיש בפנים. בפנים יש אהבה גדולה של הקדוש ברוך הוא. וכולי וכולי. כל המציאות היא כמו דאבל ויז'ן, הסתכלות כפולה. מה יש בקנקן, מה יש בו. הכל הסתכלות כפולה. אז לכן, המצוות של פורים, קריאת המגילה, לגלות את ההסתר, לדעת ש... מאחורי להשמיד, להרוג ולאבד, נמצא הקדוש ברוך הוא, לא מישהו אחר. משלוח מנות איש לרעהו, לגלות את אהבת הזולת. מתנות לאביונים. כתוב בספרי חסידות, שהמדרגות התחתונות שיש באדם, נקראות אביונים. אז כתוב בספרי חסידות, למה נותנים מתנות לאביונים? בכדי שאנחנו נדע שהאביונים שיש בתוכנו, כלומר המדרגות התחתונות, הם מתנות. האביונים הם מתנות. כל תרחישי השפל והאיסורים והחטאים, האביונים האלו הם מתנות, כי הקדוש ברוך הוא רוצה להאיר לנו אור בגדול. אם רק נמנף את השלילי ונדביק אותו בהשם. וזה עניין שחייב איניש לבסומה בפוריה. הדלא ידע, לא יודע שום דבר, בין ארור מרדכי לברוך המן, לא יודע שום דבר. אז פרש בעל הסולם, חייבים לשתות יינה של תורה. כשאתה שותה את יינה של תורה, אז אתה כבר לא יודע שום דבר. ברוך המן, כל כוחות הרשע, כל האיסורים, כל הדברים השלילים, כל החושך, זה הרי בא רק בשביל מה? בשביל שהקדוש ברוך הוא יוכל לתת לנו את אורו. אין משהו אחר. חוץ מרצונו להיטיב לנבראיו,
אין שום דבר בכל המציאות הזאת. הקדוש ברוך הוא אחד, יחיד ומיוחד. יש בו רק רצון אחד להיטיב לנו. נקודה. גם אם לפעמים שמאל דוחה וימין מקרבת, התכלית היא אחת, להיטיב לנו. בכל האירועים, בכל התרחישים. הפרטיים והכלליים. לכן, ברוך אמר, ברוך המן וארור מרדכי. מדוע? מרדכי זה כלים זקים. כלים זקים, מהם אין שום התפתחות. בשביל ההתפתחות אני צריך את המן. כן. אי אפשר להבין את האור עם אור. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך אוהילו, שעקויל נהיה בדבורו. אז חייבים לשתות מעינה של תורה עד שאדם לא יודע, כי הידיעה שלנו היא ידיעה חיצונית נמוכה, אבל השכל של התורה זה ונהפוך הוא, הכל הפוך לחלוטין מכל מה שאנחנו מבינים. שכל התורה זה הפוך מהטבעים הגופניים שלנו, של הרצון לקבל במוח ובלב. לכן אומרים חז"ל, כל המועדים עתידים להתבטל חוץ ממגילת אסתר. מדוע? כי המגילת אסתר הזאת היא באה למעשה להאיר את אור השם יתברך עד הסוף, עד המקומות הנמוכים ביותר. פורים נקרא תשובה מאהבה, בתשובה מאהבה כתוב שזדונות נעשים זכויות. פירושו של דבר שכל הזדונות שאני עשיתי, כל החטאים והפשעים שעשיתי אפילו בזדון, הם נהפכים להיות זכויות. איך הם נהפכים להיות זכויות? כי מתגלה שהאור הגדול לא יכול להאיר בלי הזדונות. זה מתגלה בפורים. זה האור של פורים. לכן פורים הוא יום חול. אין בו איסור עשיית מלאכה או משהו כזה. זה סתם יום של חול. זה בא לומר לנו שהאור האלוקי הוא צריך להאיר עד למטה ולקדש את החול, לקדש אפילו את הזדונות, את החטאים, את הפשעים שעשינו, הכל יתהפך להיות אלוקות. אתם רוצים שיעור כזה כל שבוע? מי שרוצה שיעור כזה כל שבוע שירים יד. זה שיעור שמיוסד על הזוהר הקדוש. הסברתי לכם פה את חג הפורים לפי הזוהר הקדוש. אז בלי נדר אני רואה שאנשים פה צמאים. אני בלי נדר אשלח אחד מהתלמידים שלי, וגם אני אבוא לפה מדי פעם. אם יש צמאון גדול, אז גם אני אבוא. אז אני אדבר עם יהושע, יהושע בן גוזי, הוא האדם שפנה אליי. אתה מכיר פה את כולם? זאת אומרת, אם צריך להודיע הודעה יום ושעה, אתה תוכל להודיע? בסדר. בסדר גמור. אז שיהיה לכם פורים שמח. כל טוב, להתראות. הוא רוצה לשאול, רק רגע, כן. להגיד, בבקשה. לא. הייתי פה כבר... יש פה ישיבות הסדר של הרב לדרברג, הייתי פה, ישיבות מאוד טובות בקרמיאל. כן, איפה זה, באיזה רחוב זה? רחוב אסיף. ישיבה טובה. ישיבה טובה. הראש ישיבה הוא אדם מיוחד,
והתלמידים גם באיכותיים. הייתי כמה פעמים, הייתי בכמה מוסדות כאן. כן, אז מה אתה אומר יהושע? שעזרו, ברוך השם. אז מה שאני רוצה לומר, זה מה שדיברתי היום, זה כמו דוגמית. אם אתם רוצים ללמוד את הדברים בצורה מאוד מסודרת ומדויקת, באופן שאתם אחר כך תוכלו להבין את כל התנ"ך ואת כל היהדות על פי הדברים האלו שלימדתי היום, אז אני יכול לשלוח לכאן בלי נדר אדם רציני, ואני אבוא גם מדי פעם, ותקנו אוצרות שלא יסולו בפז. זה אני מבטיח לכם. שיהיה פורים שמח, כל טוב.